יעקב חודורוב, גדול שוערי ישראל בכל הזמנים וחתן פרס ישראל, הלך לפנות בוקר לעולמו בגיל 79. חודורוב עבר לפני כמה חודשים אירוע מוחי ומאז היה מאושפז לסירוגין. הוא היה השוער הראשון שנבחרת ישראל אחר קום המדינה והגן על שערה 31 פעמים. בין הופעותיו המפורסמות, המשחק ההיסטורי מול ברית המועצות הגדולה, הניצחון על יוגוסלביה בבלגרד, והמשחק המפורסם נגד ווילס בקרדיף במוקדמות מונדיאל 1958, בו גם שבר את אפו. את מרבית הקריירה שלו הוא עשה בהפועל תל אביב, איתה זכה באליפות וגביע. הלווייתו יתקיים מחר באחת בבית העלמין הישן בראשון לציון. ערב טוב לכם. בהמשך אנחנו... ב-1927. נולד בראשון לציון ילד בשם ינקלה, בן לשני חלוצים מרוסיה, שהגיעו בעלייה השלישית. ברבות הימים, ינקלה הקטן הפך לחודורוב הגדול, גדול שוערי ישראל בכל הזמנים. לפנות בוקר, חודורוב, חתן פרס ישראל, הלך לעולמו בגיל 79. יונתן כהן, על אגדה שהייתה באמת. יעקב חודורוב היה גיבור נעורינו, של רבים מאיתנו, אחד מהספורטאים הנפלאים. שהיו אי פעם למדינת ישראל. כך נפתחה הבוקר ישיבת הממשלה השבועית, והייתה זו בעצם עוד חותמת על גדולתו ועל המקום האדיר שתפס יעקב חודורוב בתודעה של אוהדי הכדורגל, ובפרט לאלו שגדלו בשנות גדולתו. זה יום עצוב לכדורגל הישראלי, לכל אוהדי הכדורגל בישראל, אני חושב שלכל מדינת ישראל. ינקלה חודורוב היה ענק. ינקלה חודורוב היה השוער הגדול ביותר שהיה במדינת ישראל ואחד הספורטאים הטובים שהיו לנו אי פעם. ההיכרות שלי איתו הייתה דרך נחמיה בן אברהם, זכרונו לברכה. השידורים, הסיפורי הגבורה של השוער המהולל, כך נחמיה היה מציג אותו, שריחף. הוא גם ריחף וגם חייך. החיוך שלו, הפשטות שלו, הוא סימל בשבילי את כל ארץ ישראל היפה. אחרי שנאבק בחודשים האחרונים באירוע מוחי שפקד אותו, הלך לפנות בוקר לעולמו גדול שוערי ישראל, והוא בן 79. בעידן שתיאורי הכדורגל שמו האוהדים בעיקר דרך הרדיו, או בתמונות נדירות בצבעי שחור לבן דהויים, הפך חודורוב למיתוס. שוער טוב, לא צריך לזנק. רק לדעת איפה לעמוד. לעמוד מטר וחצי לפני השער, אתה סוגר את כל הזוויות. הוא לא היה גבוה מספיק. כן, אני אמרתי. אבל הוא שלט, הוא שלט ברחבה, הוא יצא, הוא שיחק כמו כשאני שיחקתי בלם. הוא את הכדור עם הראש של החלוץ. אני גם ראיתי את הכדור. אני הייתי הבלם, הוא היה כמו שחקן הגנה מאחוריי. בשבילי הוא בעצם היה חלוץ, כי הוא הלך לפני המחנה. הוא הקדים את זמנו. כל פעם שהיו רואים שוער גדול, עולמי, בביצועים גדולים, היו אומרים כמו חודורוב. לא היו אומרים חודורוב כמוהו, כמו חודורוב, כמו ינקלה. מה זה, ככה משחקים עם כל הדברים האלה? מה אתה חושב? אתה יודע, עכשיו אני מבין למה הם לא שוערים. אם היום אני רוצה להשוות אותו לשוערים של היום, כן? אז אני אף רחוק מכאן, ואני אומר, נועז כמו ברטז ובטוח כמו קסיאס. ביום העצמאות האחרון הוא ענק לחודורוב פרס ישראל. השוער לקה באירוע מוחי ימים לפני הטקס ונעדר ממנו, ואלו היו הנימוקים של הוועדה. גופו של יעקב חודורוב המתעופף באוויר כאילו חוקי כוח המשיכה אינם חלים עליו, זאת כדי להגן בחירוף נפש על שערה של נבחרת ישראל בכדורגל, סימל עבור רבים בשנותיה הראשונות של המדינה את מאבקה ההירואי נגד הקמים עליה. במדינה שבתחילת דרכה צמחו מרבית גיבוריה בשורות הלוחמים, סיפק חודורוב לתושביה מקור שונה של הערצה והזדהות לאומית. איתו שיחקתי רק מחצית אחת ונגד כמה פעמים. ועם פלא יותר, אבל כן, זה בהחלט... אם אני צריך להגיד שני הגדולים ביותר, זה בפירוש השניים האלו, כן, כן. זה אנשים שבאו מקרקע. זה אנשים שהאחד זינק והציל והשני ריחף והפקיע. הם תמיד חזרו לקרקע. ינקלה מעבר לאיתו ספורטאי גדול, זאת אומרת שוער גדול,
שהקרין, זאת אומרת, כל שוער שאחרי זה שיחק בשער רצה לחכות את ינקלה חודרוב. הוא היה מודל לחיקוי. כמו שהיום, אם נשווה את זה ליוסי בניון, אבי נימני, כל השחקנים הגדולים שיש, הילדים פשוט מחכים אותם. והחיקוי הכי טוב היה חודרוב, וגם אני רציתי להיות שוער. חודרוב עמד 31 פעמים בשער הנבחרת, וזכורים במיוחד המשחקים מול ברית המועצות, ווילס ויוגוסלביה. הוא הפך מזוהה במיוחד עם הפועל תל אביב איתה זכה באליפות וגביה, וגם עם הפועל רמת גן הוא זכה באליפות. בשנת ה-50 למדינה נבחר חודרוב ל-11 הגדולים של ישראל בכל הזמנים. מחר, השעה 1 בבית העלמין הישן בראשון לציון, יובא השוער הגדול למנוחת עולמים. ינקלה חודרוב היה ענק עם נשמה של ילד. נשמה של ילד. אתה יודע, בשכונה, בראשון, שאלו משחקים, הוא היה חוזר מהעבודה אחרי צהריים, תיבטו לי, תיבטו לי. אתה יודע, זה אין, זה שוער, זה תמיד שוער. הוא היה חבר של אבא שלי, זכרונו לברכה, והיה כל פעם אומר לו מה להגיד לי, מה לעשות, איך לבעוט, כמה, ואיך להכניע שוערים. תשמע, האדם, הוא היה מופת ומודל לחיקוי, עוד בתקופה שאפילו עיתונים לא היו, וידעו כמה גדול הוא היה. אני חושב שהוא נולד בתקופה לא טובה לו, אם הוא היה משחק בתקופה שלנו, כדורגל היום, פשוט היה מגיע לסיים. הוא נפטר כאדם בוגר, אבל נגבר עם חיוך של ילד. איציק זוהר, תודה רבה לך. ערב טוב לסגי כהן ושבית אלי מלך. ערב טוב. כמובן שתכף נדבר על ינקלה חודרוב, אבל מילה אחת שבית על אתמול. שום אמר לפני העונה שהוא מעדיף 4-3 על פני 1-0. אז הנה הוא קיבל, אבל בטח שוער לא יכול להיות מרוצה מזה. הוא מתחיל איתי ברגע. ברור שלא. אבל תשמע, באמת, חד לק, קורה משחקים שבאמת קהל נהנה. וגם שהוא, אבל באמת, זה באמת אנטיתזה שלנו, השוערים, אנחנו מעדיפים באמת 0-0 או 1-0. עכשיו אנחנו נעשה מעבר אחד לחודרוב, אז האיש והשוער חודרוב שמענו, אבל הוא גם היה מושג. כן, חודרוב היה הרבה יותר מאשר שחקן כדורגל. חודרוב בעצם היה הגיבור האזרחי הראשון של מדינת ישראל. צריך לזכור את התקופה, מדינת ישראל יוצאת ממלחמת העצמאות, נבחרת ישראל יוצאת אז לסיבוב משחקים ראשון בארצות הברית, סיבוב משחקים שבו נבחרת מייצגת בפעם הראשונה את ישראל, וחודרוב באה המידה שלו בשער, סימנת איך שישראל תפסד את עצמה, קטן אך אמיץ, ערכי מעבר לכל דבר אחר, וחודרוב היה בעצם המונח הראשון מעולם הכדורגל שהיה בן בית בסלון הישראלי, והוא האיש שהפך את הכדורגל הישראלי בעצם לחלק כל כך מרכזי בתרבות שלנו. שבית, לא ראית את ינקלה חודרוב כמונו, גם לא ראינו אותו משחק, אבל בטח שמעת עליו המון סיפורים. המון, וגם התמזל מזלי שבמקרה במשחק גביע האחרון שזכינו בגביע, הלכתי עם הגביע אליו להצטלם בבית חולים, וחודרוב כמו חודרוב היה חד והיה ערני למרות המחלה. מן הסתם גם הוא שוער הפועל תל אביב, אז גם אני, אז יצא לי כמה וכמה פעמים, אפילו אם זה הדרך התקשורת, לחוות ממנו חוות דעת ולנסות ללמוד ממנו כמה שיותר דברים, ואין ספק שמדובר באמת בגדול מכולם. סגי, אני רוצה להקריא מתוך נימוקי השופטים למתן פרס ישראל. חוקי המשיכה אינם חלים עליו, סימל את מאבקה ההירואי של המדינה בשנותי הראשונות, דור הנלחם בגוליאת. כן, בדיוק ככה, זה היה דוד נגד גוליאת, זה היה חודרוב הקטן נגד ג'ון צ'ארלס הענק, חודרוב הפצוע עם האף זב אדם, עם האצבעות השבורות. שיוצא לכדורי הגובה. תראי, לא הרבה ספורטאים זוכים, לא שיונצחו בספר, אלא בסדרת ספרים. הרי חודרוב הוא רפי, השוער מסדרת הספורטאים האמיצים, שמציל את ישראל, שמעצים את שם ישראל בגויים. ואלה היו זמנים אחרים, אנחנו חיים בנס של מדינת ישראל, בביטחון העצמי של מדינת ישראל. אנחנו לא יכולים אפילו לדמיין את החשיבות של דמות כזאת להזדהות איתה, דמות שהוא לא חייל, אלא ספורטאי. מחודרוב למדנו שאפשר להתעסק בשטויות וברצינות. שבית, מה זה בעצם עושה לך ללבוש בעצם את החולצה של חודרוב, שבעצם הוא היה השוער האגדי של הפועל? המון, המון. כל השנים אני יכול להגיד לך שהייתה לי מין שאיפה קטנה להישאר באמת הרבה שנים במועדון קודם כל, ולנסות איכשהו להיות מוזכר פעם אחת או פעמיים עם השם שלו, שזה דבר קשה מכתחילה. שוב פעם, יום מאוד מצער, יום עצוב, לנסות, אתה יודע, לפחות להשאיר... לנסות ללכת בעקבות שלו ולהצטיין כמה שיותר על מנת לשמור על הרמה שהוא הציג. תודה רבה, שבית וסגי. תודה לכם, בשמחות. תודה רבה. לאנגליה עכשיו, כרגע מה שמפריד בין טל בן חיים וצ'לסי הוא רק המחיר אותו דורשת בולטון. פיני זהבי, שמקורב מאוד לצ'לסי, התחיל לייצג את בן חיים.
ערב טוב לכם הצופים, וגם למאזיני ספורט 5 רדיו עכשיו, באתר ספורט 5. שחר פאר פתחה מצוין את עונת הטניס, הרי לוי, קצת פחות. נתחיל עם פרידה מהגדה הישראלית. אלפי אנשים הגיעו היום לבית העלמין בראשון לציון להיפרד מגדול שוערי ישראל יעקב חודורוב, שהובא למנוחות. משה תאומים, שהיה בין הסופדים, אמר, הגדול מכולם נמצא עכשיו למעלה. תאומים הוסיף כי מתחם האימונים בוולפסון יקרא על שמו של חודורוב. כתבתנו שירלי ברדיאן מדווחת שגם בראשון לציון, בה נולד והתגורר חודורוב, יקראו את הסדרה המובילה לאצטדיון העירוני על שמו. גם חבר הכנסת אבישי ברוורמן, אוהד הפועל רמת גן, איתה זכה חודורוב באליפות, ספד לו ואמר, חודורוב הוא סמל למה שישראל הייתה צריכה להיות. אבא, כמה מוזר או בלתי נתפס לדבר אליך במכתב, ועוד במכתב פרידה. בשביל כולם היית חודורוב הגדול, ספורטאי אמיתי, ספורטאי למופת, פטריוט חסר תקנה, למדינה קטנה שגדלה ולא בדיוק כמו שרצית וחלמת. למענה נתת את גופך ואת נשמתך, והס מלהזכיר על האפשרות לשחק בחול. בשבילנו היית אבא, מילה כל כך פשוטה ועם כל כך הרבה תוכן. בשבילי זה אגדה, למרות שלא הכרתי אותו, כי הסיפורים עליו, באמת, היו הרבה שחקני עבר, אבל בחיים לא שמעתי כך הרבה סיפורים על שחקני עבר כמו ששמעתי עליו. אני זוכר אותו כשעמדתי עוד ליד המדרגות של מלון תדמור, וחיכיתי שאחד השחקנים יצא, וכשהוא היה יוצא, הרעד היה עובר לי בגוף אז, והרעד עובר לי גם היום. וכמו שאמרו, הוא היה אגדה בחיים, הוא יהיה אגדה אחרי שהוא נפטר, והלוואי, ויצמחו עוד הרבה חודרובים. אבל אין סיכוי שיצמחו הרבה כאלה, כי הוא היה באמת מושלם. כשהוא היה עמד מאחוריי, הייתי לגמרי שקד, הוא ידע איך לכוון ואיך לדחוף. אבל הדוגמה הכי טובה שלו לשחקן כדורגל של אז, זה הזכירו את זה פה, זה היה מגיע למשחק עם תיק, עם פטיש, עם מסמרים, איך לסדר את הנעליים ואת הכל ולהופיע למשחק, כאילו להצגה. זה היה ינקלה.